כל השנה צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. איך אמר אותו גדול? אמר, כל השנה צריך שיהיה אלול, אבל אלול שיהיה אלול. מה זה אומר? כל השנה צריך בגדר אלול. מה זה אלול? כל הזמן צריך לעבוד את השם. אבל באלול צריך הרגשה מיוחדת של אלול. צריך לצאת מהשגרה, להרגיש, בוא נזננים אחרים. היום, עכשיו אני רוצה להראות לקדוש ברוך הוא את העני האמיתי שלי. פעם מישהו שאל את הרב, אמר לו, הרב, תגיד לי, מה זה, אנחנו שחקנים? אמר לו, מה זאת אומרת? כל השנה אנחנו על המחיה, אבל הכלכלה, ואתנו בית הצדה, הולכים פה. מישות בארץ הוא מתהלך בה, פה נופלים בעבירה כזאת, פה בעבירה אחרת. באים בחודש אלול, פתאום, מה זה אחרת הזה? הם ממשיכים ככה, ומגיעים לראש השנה בכלל, ובכיפור, וואו, בנעילה. אתה לא רואה בני אדם בבית כנסת, כולם מלאכים. כולם מלאך ישרת, לא יאומן, זה לא אנשים. איך שעובר כיפור, אתה רואה מלאכי חבלה. איפה כל ה... איפה זה הלך? הוא שואל את הרב, אומר לו ככה. אומר לו הרב, אני אגלה לך סוד. אתה התבלבלת. תראו כמה זה אמיתי, זה מטורף. תדעו לכם, מי שמתבונן בזה, זה אמיתי. אומר לו הרב, זה בדיוק הפוך, אתה התבלבלת. כל השנה, איך שאתה נראה, זה תחפושת. חודש שלול זה היהודי האמיתי שלך. פה התגלית. עכשיו זה אתה. רבותיי, היהודי האמיתי זה היהודי שהוריד את האורלה. עכשיו אתה, עכשיו רואים אותך. כל השנה שאתה מחוסה, אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפתני השמש, זה לא אני. השזפתני השמש זה לא אני, אני לא קושי. אני לבן. רק מה, אני עובד מציל, קיבלתי צבע של חציל, מה לעשות? אבל אני, זה לא אני. האני שלי מי הוא? לבן. קושי, נולד קושי, אוקיי, אבל אני, אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפתני השמש, אומר המדרש, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה המילים האלה? המדרש אומר על הפסוק הזה בשיר השירים, אל תראו לי שאני שחרחורת, אומר את זה, עם ישראל אומרים לאומות העולם, אל תראו לי שאני שחרחורת, אני ראית לכם שחורה, מקולקלת במעשים טובים, מקולקלת במידות, למדתי מה... תראה איך אני נראית, ששזפתני השמש, מה זה שזפתני השמש, אומר המדרש, הגויים קלקלו אותי, האמת שלי זה לא זאת. האמת שלי זה הפנימיות.